מה קורה חברים יקרים, כאן זיגזג זונג מאולפן החם של זיגי והרובוט סרטון פורטנייט בטל רויאל מבית היוצר זיגזג זונג. והיום בסרטון אתגר הנשק האחד, אתגר של רק צבע אחד בנשקים. כל מי שאהב שיפרגן בלייק, להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון כדי להישאר מותקנים, צפייה מענת התותחים. בואו נגיע לפחות ל-3,000 לייקים לעוד אתגרים כאלו. בואו, סתכלו, ענפת לי את הקיל אחי. עכשיו נשים שיט גדול בזה. בואי שרתי לך לבוא לפה. אין לך אישור נחיתה אחי, אתה לא נמצא פה. מצטער. אתה לא עושה על מה שבא לך כאילו, אוקיי? יופי, נהדר. פעם בא לחשוב לפני שאתה עושה שטויות. אנשים חוצפנים ברמת על. למה אני שומע אותך מעופף פה? אני שרתי לך להתרופף פה בסופה? יש לך... אתה לא בטיחותי אחי. ממש ממש לא בטיחותי. אז תגיד לי איפה אתה, אני אתקור אותך טיפה. כן, נלחת, נלחת. לא הסכמתי לך לנחות, אחי. אני עבדתי עליך. אסור לנחות במקום כזה. מה, אחי? פעם בא תחשוב יותר טוב. אתגר הכל ירוק. איי, איי, איי. הכל ירוק, יאללה. זורם איתכם, סבבה? זורם איתכם, יאללה, כל ירוק. אופה, אני רואה פה הרבה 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 בלגן, אני רואה פה הרבה הרבה לוט גם. אני רואה הרבה לוטרות גם, שתפסיקו להרוג. וואו. איזה חבל שניסיתי. שמטפילי מים. לא, אתם יודעים מה הוא עשה, כן? דבר ראשון, הוא עושה טעות. זה, בוא נתחיל בזה שהוא עושה טעות, וזה שאני סנייפר מעולל בכלל, זה, עזבו את זה, לא מדברים על זה בכלל. לא, סנטי מהמוח הקטנצ'יק שלך חבר. כואב לי עליך, אחי, כואב לי. למה אתה צריך לעשות את זה? פשוט כואב לי על אנשים לפעמים. למה אתה נכנס איתי לפייט של סנייפרים? למה? לא חבל? חבר'ה, כל מי שפה מוזמן להירשם לערוץ ולתת בלייק, אוהב את כולכם, אנשים יקרים. היי, שיט. וואו! ביץ', נו, בידיון! אגר מסריח! שוגר! אימא, לא אחי. הרג אותי בגללך! בגללך! קקוקי, וקקה. 19 HP! של פאמפ, איזה מי...
בנחמד שלנו. בוא נה, הכל לקחו, איך הזרזירים. שיט, חשבתי זה אקי. שתוק. בול מכוער אחד אתה מכוער ברמות אחי מתאים שתפרוש, עכשיו דחוף מה זאת אומרת? אין לי כלום מותן כל מי שפה שיפרגן בלייק, כל הלוט כחול זה אתגר הכחול, חבר'ה, יאללה בוא נעשה אתגר יאללה, חפשנו כבר על אתגר, אז בואו נרטוב על האתגר הזה, יא אפס יוגוד על זה אתגר רק הכל, יאללה, אסור לי מדקיטים, אסור לי כלום תעיף את הטראפ, צודקים, אסור לי טראפ רגע, מותר אבל טראפ, למה אתה נוכל? איזה נוכל הניר הזה? יאללה, לא נורא אתגר, מלא, הוא פגע בי התכופפתי אפילו אח שלי היקר, טראק אני שונא את הבג הזה אתה רק קירפת אותי לווין שלך מי מבלה? בום, דאב ביי צריך לשנות את זה לדאב, אוקיי? מה, כאילו, מישהו הסכים לך לראות בי? מישהו נתן לך אישור? ניר? נתן לך אישור המניאק? הנוכל הזה? סתום את הפה שלך, לא קיבלת אישור לדבר הזה, יא טמבל חוצפן, אני אפילו לא יכול לקחת את זה בגלל האתגר לוגו החדש, יש מלא גרסאות שלו וממש גרסאות ממש טובות עזוב אותי אתה, אני רואה פה מישהו יותר נגר חשבתי להוציא חולצות, מה אתם אומרים? דברו אליי, כן ואלו אח שלי היקר הרצח ואתה עם הלב, אם הוא הורג אותי עכשיו לא איזה נוכל לניר הזה, הייתי שם לך טראפ אחי, רק בזה לניר אני לא שם לך טראפ אללה אללה אני רואה הרבה אנשים שרושמים כן, אה? אהבתם את הרעיון מה, נכנס לבית? לא אחי, אתה לא נכנס לבית היום אוי לא זה טריירד שאללה זה טריירד
אני בניות בשיט. נכנס לתוך הבית. שיט, חשבתי ראיתי ריף טוגו. איזה אמבוש הם דופקים לי פה. נוכל מסריח, אתה תקשיב. זה נוכל מהסרטים. וגם שניים פה. זה קיבל ממני פול דמג', השני קיבל ממני פול דמג', אני פשוט אחזור, וילך לבקור אותם. די, נו מה. עכשיו עוד בן אדם בא אליי, כאילו עשיתי משהו רע. אין לי שמץ אפילו מאיפה הוא ירה עליי. אני אכנס לתוך הבית, אני מתחיל לעשות לוט, אני מתחיל לחצוב את הגלה. מה זה החולי רוט האלה? כל נפש. לא, לא הגיוני שהוא ירה בי. פתאום יש מיליון אנשים, לא יודע מה קרה. אוי שיט, הוא יודע שזה שם. תגידו, אשכרה מסתכל על לייק. צריך את השיל שלהם. אימאלה. חזיר הגדול. החזיר! ואני לא יכול לקחת אותו. קשה. כולם אוכלים. אי מלא נבלתי. רגע, אני יכול להשתמש במדורה? וואי, אחרי שתצא לי מדורה. עכשיו נזכרתי בזה. מה זה, יש פה באג. לא יצא לי מדורה, ועשו לי את כל אלה. נזריק אותם. אלוהים ישמור. חבר'ה, כל מי שפה מוזמן להירשם לערוץ ולתת בלייק, אוהב את כולכם, אנשים יקרים. אני פאקינג 49 פינג, אלוהים ישמור, מה זה 49 פינג? מה אתה עושה? אסור לך, זיגי.
ראיתי מישהו בונה פה, כאילו. אתה פאק, סקלו. סקלו, יש פה בג עם הדברים האלה. עם הקרפדאות האלה. וואו. סוף יש לי בניות. יאללה. כל מה שאני רוצה שהם יצאו משם, אני אתחיל לרסס להם את השמחות. נראה זה יהיה. אופה, אח יקר. איי, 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 אבל אתה מת לי. ביי, אחי. סטרימר 505! מדורה! וואו, תודה על המדורה אחי. ביקשתי מדורה. שומע מישהו. אי מלא. שקט אם אתה לא רואה אותי. אי מדורה! אסור לי להשתמש לא בזה, לא בזה ולא בזה. מה, הוא מת עכשיו, הוא מת. אני יודע שהזון יצא בכוונה, השתמשתי במדורה כי לא יהיה לי זמן אחר להשתמש במדורה. אחי כוז. יצאת מהזון אחי. צ'יל צ'יל חברים יקרים, כל מי שפה מוזמן להירשם לערוץ ולתת מלא כיזי פאקינג של אתגר. וואו קליל איזי! וואו! חבר'ה, ג'י ג'י חברים יקרים, באמת כל מי שפה מוזמן להירשם לערוץ ולתת בלייק, שבוע טוב וקסום לכולם.